אתה שואל, אתה מנסה להפעיל את ההיגיון, אולי... אולי יש לך תחושה בגוף הזה? לא, אולי לא, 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 אולי קודם גם, אבל אולי אני רעב. כן. ואף על פי כן לא צריך לאכול. אולי אין צורך, ואולי צריך לא. אבל לא צריך לפרק את זה עוד יותר... רגע, חכה, מי שלא יודע לעשות את זה, איך הוא יגיע לראשון? בן אדם שאומר, אני צריך לאכול, והוא לא יודע לשאול את עצמו, אולי אני לא צריך לאכול, והוא לא יודע לשאול את עצמו, אולי אני צריך לא לאכול, זה שני דברים שונים. טוב, התפלתי לרוצה, אני רוצה לאכול. יש, אני רוצה לאכול, יש, אני לא רוצה לאכול, ויש, אני רוצה לא לאכול. אתם מבינים את זה? זה שלושה, מה אתה הבנת? שיש לך שלושה היפוכים. יש לך שלושה מצבים, או לאכול, או שאתה רוצה לאכול, או שאתה לא רוצה לאכול, שזה כאילו ההיפוך הישיר, או שאתה רוצה לא לאכול, שזה... זה ההיפוך יותר גדול, זה הישיר. זה, נכון, זה הישיר. יש, אני רוצה לאכול. יש, אני לא רוצה לאכול, אבל אם אני אוכל, אז אני אוכל. תראה, יש, אני רוצה לאכול, ואם אני לא אוכל, זה לא טוב. יש, אני לא רוצה לאכול. ואם אני אוכל, אני אוכל, ויש, אני רוצה לא לאכול, ואם אני אוכל, לא יבואי. עכשיו, שבן אדם אומר, אני רוצה לאכול, צריך לשאול את עצמו, האם זה מחויב שאני ארצה לאכול? אולי אני צריך לא לרצות לאכול, ואולי אני צריך לרצות לא לאכול? שמי שיודע להטיל ספק, שמי שלא יודע אפילו להתחבר להיפוכים של זה, איך הוא יתחבר להיפוך של, של הראשון? אתה מבין? אבל בהיפוך, כשאני מנמק את ההיפוך, אני גם יכול להיכנס לסוגיית האני? כאילו מי זה האני? תיכנס לאיפה שאתה רוצה. רק בסוף, כמו שאתה בטוח שאתה רוצה, תהיה בטוח גם שאתה לא רוצה, ותהיה בטוח שאתה רוצה שלא. אז השלישי זה הפנייה, לא? מה אם לא אכפת לי? לא אכפת לי זה האמצע. יש אני רוצה לאכול, יש אני לא רוצה כי לא אכפת לי, ויש אני רוצה לא לאכול. כאילו אכפת לי אבל הפוך. אתה מבין את זה? יש אני רוצה לאכול. יש אני לא רוצה לאכול, אבל לא אכפת לי אם אני אוכל. לא אכפת לי אם אני אוכל, לא אכפת לי אם אני לא אוכל. ויש אני רוצה לא לאכול. שזה אכפת לי אבל הפוך. עכשיו מי שלא יודע לעשות את זה, עכשיו למה בן אדם בטוח שהוא רוצה לאכול? כי הוא בטוח שהוא צריך לחיות, כי הוא בטוח שהוא צריך להיות בריא, כי הוא בטוח שהוא צריך לשרוד, שזה אמונות מאוד בסיסיות. אבל אם אתה לא יודע להטיל ספק במחשבה הבסיסית שאומרת אולי אני צריך למות, אז איך תטיל ספק ואולי אני קיים לא קיים? אפילו, כאילו, כי זה, קודם כל אני, כי נגיד, אני קיים, ומתוך אני קיים, אני רוצה לאכול, אני לא רוצה לאכול, אבל וזה לא שולל את הקיום שלך. כי נגיד אני רוצה לא לאכול, זה גם יכול להיות, זה לא שולל את הקיום. זה עוד לא שולל, אבל אם אתה עוד לא יודע להפוך דברים כאלה, איך תהפוך את הראשון? עכשיו, ואם אתה לא יודע להפוך את זה, אז תהפוך דברים יותר פשוטים. נגיד, מי שקשה לו להפוך את המחשבה, שאומרת, אני רוצה לאכול, שיהפוך את המחשבה, אני רוצה לאכול צ'יפס. תבין? יש, אני רוצה לאכול צ'יפס. יש, אני לא רוצה לאכול צ'יפס. יש, אני רוצה לא לאכול צ'יפס. עכשיו, אם את זה אתה לא יודע להפוך, אז איך תהפוך את אני רוצה לאכול? ואיך תהפוך את אני רוצה? ואיך תהפוך את אני? אתה הבנת את זה? מה הבנת? יש צ'יפס עם קטשופ, אתה מבין? אם אתה לא יודע להפוך את הקטשופ, איך תהפוך את הצ'יפס? איך תהפוך את לאכול? איך תהפוך את רוצה? איך תהפוך את אני? איך תהפוך את הכל? לא, יש יותר מזה, רגע, יש יותר מזה, יש יותר מזה. יש להפוך אני רוצה לאכול צ'יפס, יש להפוך אני רוצה לאכול צ'יפס עם קטשופ, ויש עוד אחד, להפוך, אני רוצה לאכול צ'יפס עם יותר קטשופ. כי אני אומר, אפילו בתוך הקטשופ עצמו, כבר שאתה שם, יש בן אדם אומר, אני לא יודע להטיל ספק בזה שאני צריך קטשופ. אבל אולי תטיל ספק בכמות של הקטשופ. מי אומר שאתה צריך את כל הכמות הזאת? אולי אתה צריך פחות כמות, אולי אתה צריך, כאילו אולי זה לא משנה הכמות, ואולי אתה צריך עם פחות כמות. תמיד, זה דרגות. קודם כל אתה מטיל ספק, רגע, למה אני שופך כל כך בקטשופ? אולי זה לא משנה כמה קטשופ אני שם, ואולי אני בכלל צריך לשים פחות. רק אתה אומר, רגע, מי אמר בכלל שאני צריך קטשופ? מי אמר בכלל שאני צריך לצ'יפס? מי אמר שאני צריך לאכול? מי אמר שאני בכלל צריך, מי אמר שאני רוצה בכלל? נכון, אבל אם בחוויה שלך, אתה ממש אומר, אין מצב, גם בלי קטשופ. אז איך אתה אומר, אתה רוצה עכשיו שאתה לא קיים? תבין, אפילו על החיצון אתה לא מצליח לדעת ספק. מה אתה מבין? לא בא לי להסביר, אני מבין. למה לא בא לך להסביר? עכשיו תעשה את ההיפוך. למה בא לי?
הבן לאזילס. אני לא להסביר. יפה, תסביר לי למה בא לך לא להסביר. כי זה מעייף לי את הראש כבר. נו, עכשיו תביא את ההיפוך. תגיד, בא לי להסביר כי זה מעייף לי את הראש, ותסביר לי את ההיגיון שבזה. אתה רוצה להטיל ספק בקיום שלך, ואפילו במחשבה שאומרת, כי זה מעייף לי את הראש, אתה לא מטיל ספק. תראה, אני עכשיו אקח דוגמה. אני לא רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. זאת אומרת, אתה אומר, האלוהים שלי הוא, כאילו, המחויב, זה מעייף לי את הראש, כאילו, תראה, מעייף לי את הראש עד כאן. כאילו, זה הקו האדום, מעייף לי את הראש, לא, לא, זה. ומזה נגזר שאני לא רוצה להסביר. זאת אומרת, שמה המחויב שלך? שלא יעייף לי את הראש. עכשיו, בוא תטיל ספק בזה. אתה רוצה בסוף להטיל ספק, אתה רוצה בסוף לחוות את הקיים, לא קיים. אז תטיל ספק בדברים האלה. אז מה אמרת? אמרת, זה מעייף לי את הראש. קודם כל, אני לא בטוח שמעייף לי את הראש. אוקיי, נכון. לא, בוא נניח, בוא נלך לקיצון, בוא נלך לקיצון, בוא נניח שזה יעייף לך את הראש. למה אתה צריך להסביר כי זה יעייף לי את הראש? תראה, יש, תראה, יש, אני לא רוצה להסביר כי זה יעייף לי את הראש. יש, אני לא רוצה להסביר בלי שום סיבה. יש, אני לא רוצה להסביר, יש, גם אם אני כאילו רוצה שתביא את ההיפוך הקיצון, יש, אני לא רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש, ויש, אני כן רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. אותו דבר הכפוך. אז תסביר לי את ההיפוך שלו. אני רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. יפה. הנה, יפה. הנה, זה דוגמה, זה דוגמה. הנה, זה דוגמה. הוא יסביר. זה... איך הופכים? אתה רוצה לדעת איך הופכים? נסביר איך הופכים. אני צריך לנמק את זה. כן, אבל אני אלמד אותך איך מוצאים את ההיפוך. אני מחפש את ההיפוך שאני מנמק למה אני רוצה להסביר. זאת הטכניקה. אתה קודם אמרת משפט. אמרת משפט שנשמע לך הגיוני. כן. אני לא רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. זה הגיוני לך. אוקיי, יותר הגיוני לך שאתה קיים, כי אני אומר לך בחוזק, אתה בטוח שאתה קיים, אתה גם בטוח שאתה לא רוצה להסביר כי זה מעייף את הראש, אבל פחות. עכשיו בוא נטיל ספק בדבר שאתה פחות בטוח, ואז נוכל להטיל ספק בדבר שאתה יותר בטוח. עכשיו, אני לא רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. עכשיו, אוקיי, אז איך אנחנו הופכים? אני רוצה שתהיה בטוח באותו מידה, שתחווה, כמו שחווית, לא רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש, שתחווה, אני רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש, ואז תבחר מה שאתה רוצה. זה לא חזק באותה מידה. אז אנחנו רוצים שזה יהיה חזק באותה מידה. אבל זה לא תמיד ככה. אז נגרום לזה להיות ככה. זה שקר, אם נגרום את זה. למה? אם תצליח, זה כבר לא שקר. אני רוצה להסביר לך משהו, לך אין בחירה חופשית. אתה מבין שאתה עבד? כן. של מי? של עצמך. סתם, אני אסביר לך, של מי? אתה עבד של המחשבה שאומרת לך. אל תסביר כי זה מעייף לך את הראש. זאת אומרת, יש לך מלך שקוראים לו ראש עייף, שאומר לך, אתה צריך לשרת אותי. כל דבר שמאיים על קיומי, תימנע ממנו. עכשיו, אתה קם בבוקר, אתה אומר, רגע, זה מעייף לי את הראש, בורח משם. אתה עובד אצל מלך שקוראים לו מעייף את הראש. ואתה לא רוצה... למה לא? למה לא? אבל זה ערך עבורך למשהו שמעייף את הראש. זה ערך. זה ערך. עכשיו, אין לך בחירה. עכשיו, אין לך בחירה. עכשיו, מה זה נקרא בחירה חופשית? מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית פירושו שיש לך שני מלכים, שאתה עובד אצל שניהם, או שאתה בוחר אצל מי לעבוד. יש לך אחד שאומר, אני רוצה שהראש יתעייף. יש אחד שאומר, אני רוצה שהראש לא יתעייף. ושניהם חברים שלך. עכשיו, אתה אומר, אצל מי בא לי לעבוד? אצל זה או אצל זה? זאת אומרת שאם אתה לא תבין ואתה לא תחווה שזה טוב לעייף את הראש, בדיוק כמו שאתה מבין שזה לא טוב לעייף את הראש, אתה בעצם לא בוחר את הפעולות שלך, כי אתה חייב לעשות את הפעולה כדי לא להעיף את הראש. אבל אם אתה תבין למה זה טוב שאתה מעיף את הראש, ולמה זה לא טוב שאתה מעיף את הראש, ובאמת אתה תהיה משוכנן ששניהם טובים באותו מידה, או שווים, עכשיו אתה בוחר. אני אומר לי עונה עצמית. למה? למה? כן. אני יכול להגיד לך שגם אני חשבתי ככה. כן. וככל שאתה תשקיע, כי כרגע אתה מאמין לדברים מסוימים, וזה באמת נראה שקרי. אבל ברגע שאתה תתבונן לזה, ותתאמץ באמת לקראת הדבר הזה. אולי אתה תהיה ספק, אולי תגיד לו, ואז מה אם זה שקרי? זה שקרי, מה בא בשקרי? לא, בסדר, לא, אבל... הנה, יש לך אלוהים חדש, מצאנו, קוראים לו אמת. מה יש לך עם האמת הזאת? מה רע בשקר? נגיד שזה שקרי, אז מה אם זה שקרי? מה לתפסת? מה יש לך? מה יש לך מה האמת הזאת? זה שקרי, מה רע בשקרי? מה, לא נעים לך? מה, אתה כל כך שונא את השקר? קצת שקר. הייתה מישהו שפרסמה כתבה של שקר זה טוב.
מי זו? היא. לא משנה, בכל אופן, לגבי זה, זה עניין שהיא גם מיומנות והשוק. לא, רגע, אבל למה, לא, אתה היית צריך לשאול אותו למה אתה חושב ש... לא, בסדר. אוקיי, ולמה אתה חושב שזו... אני חושב שיש רמות שונות של... אני חושב שאפשר לערער... אולי מה שאתה אומר עכשיו זו עונה עצמית, אולי כמו שאתה אומר אני חושב שזו עונה עצמית, בזה אתה עושה עונה עצמית לעצמך. בגלל יכול. אוקיי, בסדר, אבל אפשר רגע לשאול? אז אני מבין שכל מחשבה היא יחסית אפשר, אי אפשר לתת לה אמיתות. אבל אני לא מסכים זה... זה לא משהו, אתה לא מבין את זה, אתה לא מבין את זה. רגע, שנייה, אני לא מסכים את זה... אבל תעצור פה, זה לא אמת אבל. זה לא מה שאמרת עכשיו, זה לא אמת. אמרת, אני מבין שכל מחשבה היא יחסית ואי אפשר לתת לה אמיתות. אתה מבין את זה בצורה תיאורטית. אתה לא באמת כל מחשבה מבין למה היא יחסית ולמה היא... אתה לא באמת חווה את זה. הרעיון הזה. אה, מבין את זה. זה שיש לך רגל, אתה מבין את זה כרעיון, או אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש את זה. זה שאתה מבין שכל מחשבה היא יחסית, אתה מרגיש את זה? כמו שאתה מרגיש שיש לך רגל, כמו שאתה מרגיש שיש פה כיסא. אוקיי, אבל אני מדבר רגע בתיאוריה, אני מבין את זה בתיאוריה. אבל אני לא מבין למה מחשבה וההיפוך שלה יש להם, בתוך המציאות היחסית, יש להם אותה דרגה של אמיתות. כי נגיד, אם אני חולם ואם אני צריכה לקרות, זה לא אחר ממש אמיתות. אבל זה אני אסביר לך אחר כך. Okay. נעשה את זה בנפרד, בסדר? Okay. כי זה בנפרד שיחה בפני עצמה. בוא ננסה להפוך את המחשבה. Okay. אני רוצה להסביר, כי זה מלך לי את הראש. נכון. אני יש לי כבר לקרות בשבילה. רק עכשיו? לא, מה זה? לא, אני רוצה לנמק את זה, כבר התחלנו בהיפוך, התחלנו כי זה ההיפוך של מה שהתחלנו אותו. למה צריך לזה היפוך? קודם כל סגור טיפה את זה, בבקשה. שיהיה היפוך הדלת. לא, הפוך, הפוך, הפוך. כן, תמשוך אותו, מה זה הוא נפתח? וזה... תמשיך. לא, אולי הוא ילמד, אם כזה דבר, אם כזה דבר הוא לא יודע לעשות, איך הוא יהפוך? טוב, רגע, בוא ננסה להבין את ההיגיון. אני רוצה להסביר כי זה מעייף לי את הראש. מה אנחנו מנסים להפוך? יש לך מחשבה שאומרת להעייף את הראש זה רע, יש מחשבה שאומרת להעייף את הראש זה טוב. אם להעייף את הראש זה רע, אז אני מבין אני לא רוצה לעשות לעצמי רע. תביא שתיים. אולי זה רע ואני רוצה לעשות לעצמי רע. תבין? אז בוא נהפוך עכשיו. נגיד שלעשות לעצמך רע, להפוך את זה אתה לא יכול. פתאום. אבל בוא נהפוך, תבין, כי בסוף אתה גם רוצה להגיע למצב של להיות שלם גם לעשות עצמך רע, שהכל שלם בעיניך. אני אומר, אבל אם... אתה תהיה בטוח שזה זה כמו השני, בסדר? אתה תרגיש אותו דבר. עכשיו, אבל תסתכל, אפילו פה, אני רוצה להיף, אני רוצה להסביר כי זה מעיף לי את הראש, עכשיו אתה לא רוצה להיף את הראש משתי סיבות, גם כי אתה חושב שלהיף את הראש זה רע, ולא כי אתה חושב שאתה לא רוצה לעשות רע. עכשיו, יותר קשה להפוך, אני רוצה לעשות לעצמי רע, מאשר להפוך, להעיף את הראש זה טוב. עכשיו, בוא נתחיל בקטן. עכשיו, מי שלא יודע להסביר למה להעיף את הראש זה טוב, הוא לא מסוגל להסביר למה הוא רוצה לעשות לעצמו רע. אתה מבין? אז בוא נתחיל מהקטן, זה תמיד דרגות, בוא נתחיל מהקטן. אני רוצה להעיף, להעיף את הראש זה טוב. למה זה טוב? אז מאוד פשוט, בוא נתחיל מלמה זה לא טוב. זה ערך. למה זה לא טוב? אם אתה רוצה לדעת מה משהו... מה? זה יצר איזושהי חוסר נוחות פיזית. חוסר נוחות פיזית. שאתה מעיף את הראש יוצא חוסר נוחות פיזית? כן. אוקיי, מה ההפך? רגע, עכשיו שאלה. כשאתה מעיף, כשהראש נח, זה מייצר נוחות פיזית? זה מה שאתה אומר בעצם. זה מה שאמרת, לא? נכון, זאת אומרת שאם אתה לא מעייף את הראש, יש נוחות. שאלה אם אתה מתייחס לזה כעת, זאת אומרת, יש ניטרליות ויש נוחות. מה שאתה רוצה, ניטרליות. מה שאתה רוצה, אם אתה לא מעייף את הראש, מה זה ניטרליות? האם אתה מבין, בוא נתקדם, האם אתה מבין שחלק גדול מהבעיות שלך בחיים, זה בגלל שהראש שלך עובד יותר מדי, הוא כבר צריך להתעייף, אם הוא יתעייף אולי הוא ינוח? אתה יודע למה אתה סובל? כי אף פעם לא נלחמת עד הסוף. מה קורה? אתה סובל, אתה נלחם, ואז אתה באמצע אומר פוס פוס פוס, הולך לגור כוחות וממשיך להילחם. וככה זה נמשך. עכשיו, אתה למזלך יש לך אויב מאוד אכזר, שהוא נותן לך הפסקות. כי אם הוא היה... מתיש אותך. אם היה לו אגו יותר גדול משלך, הוא אומר לא מוכן שהוא ינוח, הולך להרוג אותך. תבין, אבל הוא...
אכזר מאוד. והוא אומר, למה לי להרוג אותו עכשיו? בוא נחכה, שיצבור כוח, ונעשה איתו עוד סיבוב. ינהנה מהמשחק. עכשיו, מה זה אומר? הסיבה שאתה עכשיו, אם היית נלחם עד הסוף, או נכנע, נגמר המלחמה. עכשיו, מה זה אומר לגביך? הסיבה שאתה סובל, זה כי אתה לפעמים מעייף את הראש,